שמרי נפשך, כוחך שמרי, שמרי נפשך. צופות וצופים, חברותיי וחבריי, אנחנו נשות ארגון נש, נשים עצמאיות אומרות שוויון, רוצות להגיד די לרווק התל אביבי. הרווק התל אביבי הוא גס ואגרסיבי, רציסיבי, פסיבי, אך יותר מכל פרימיטיבי. הוא יודע שתי שפות, עברית ולשקר, הוא נכנס ואז יוצא ואף פעם לא חוזר. אומר שהוא פנוי ושאותך הוא יקבל, אך האמת שיש עוד 4 ואותך הוא ממקבל. נרדם ומקיץ, שוטה ומפליץ, נקר שאף ביער מחפש לו חריץ. מנצל, מפצל, מבצבץ, מחצל, הוא לעולם לא מתנצל, לעולם לא מתנצל. אומר שבשבילך הוא שם בכל שנייה, אך מתעצל אפילו להוציא את האוטו מהחנייה. אומר שהוא כאן לנצח מעכשיו, אך בטינדר יש לו מנוי של זהב. הדר, יא אללה, ניפחת את רבי, יא אללה, איתך, את רוצה לחתוך תחתכי, תנפחי אחר כך. חלוש, קלוש, עכשיו כבוש, את בסך הכל מנוש, את בסך הכל מנוש. רגע, יא אללה, יכלתי לעשות את זה לבד, למה כל כך חשוב לך לעשות אפילו את זה בעצמך? גברים. הדר, יא אללה, ניפחת את רבי, תחתכי כבר, תחפרי אחר כך. מה זה הצחוק הזה? תראה את השיניים שלו.